בוקר טוב לכולם, מה שלומכם? אני מקווה אתם בסדר. לפני הולכת לעבודה, אני מקווה אתם מרגישים טוב. לפני הולכת לעבודה, הלוואי יש לכם עבודה טובה. אלוהים אתכם לפני בדרך, לברך אתכם אלוהים. יש לכם יום טוב, שבוע טוב. להתראות לכולם, לפגש עוד מעט עד צהריים. בתיאבון, בארוחת בוקר שלכם. נשיקות